יש סיבה לכל בחירה שאת לקחת, יש סיבה שלא ענית אמרת אחר כך שישנת, יש סיבה שלא עברתי הלאה אל הלב נכנסת, יש שיטה לסגור את החור שבחיים שלי פתחתי. אין שנייה שלא עוברת בלי שצצה מחשבה, אני מחפש הרבה תשובות ולא מבין את השאלה, מביע משאלה לחוש בהקלה אחרי תקופה קשה, אומרים שחרא בא לי בצרורות, אצלי הוא בא בלי הפסקה. איך אפשר להירגע שהוא מסתכל פה במראה, מרגיש את הרגשות שלי שורפות בלב כמו להבה, אולי תבוא תקופה טובה אחרי שזאתי נגמרה, אולי הפסקתי לחפש מי שנדע לו את התקווה, אולי מרגיש הוא כמו טיפש, זו אחלה מסקנה, תקוע במקומות כאלה שקשה לראות. שוב היו לי סיוטים וקמתי שוב עם חרדות, סתם בחור צעיר עם לב שבור ושק של בעיות. מי יראה אותי שאת לא פה, קשה לי כבר לבלוט, מי ייתן לי את הריגוש בלב, ייתן לי פעימות. אמרו לי קצת להרגיע ולקחת נשימות, אבל קשה לי כבר לסחוף בין עליות וירידות, מרגיש רק את הראש שלי פותר תמיד מלא חידות, ראיתי את הדרך אבל לא ראיתי שום סטיות.